שברא את העולם. זה שברא את הרצון של הבורא. זה זה שברא את הסיבה הראשונה. זה מי שהיה לפני הכל. הראשון שהיה לפני הסיבה הראשונה, לפני הרצון הראשון, לפני הבחירה. הראשון, הראשון, הראשון. למרות שהאמת, לפניו היה עוד אחד. אבל זה פה סיפור אחר בפעם אחרת. כי גם מעל הזמן יש מקיפים. למרות שאנשים לא מבינים את זה, מה זאת אומרת? יש גבוה מעל גבוה, אבל יש גבוה מעל גבוה. גם מעל הזמן יש מקיפים, וגם בעתיקה יש מקיפים, בעתיקה סתימה יש מקיפים. ויש מקיף למקיף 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 למקיף, דהיינו יש אין סוף שגדול יותר מאין סוף, דהיינו יש בורא מעל בורא, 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 עד אין סוף. למרות שאנשים לא אוהבים לשמוע את זה, אבל זאת האמת, מה לעשות? מישהו ברא את הבורא עד אין סוף. מצד אחד הם אחד, אבל מצד שני גם מישהו ברא אותו עד אין סוף. וזה נקרא המקיפים שיש מעל הזמן. וזה פירוש, תיקו בכל השופר. תיקו זה מבחינת הממשלה, מבחינת דוקתי לתת במקום הימן, וכל זה מבחינת חדשות המוחים שבשל שער גלים, מבחינת עשה ירח למועדים, שכל המועדים הרגלים ממהם על ידי חידוש ירח שוף. שופר זה מבחינת הלב, שניסון משוף פני שופה, גם שופר הוא מבחינת יראה, מבחינת להתעקה שופר בעיר מהם לחרד הוא, גם שופר הוא מבחינת נבואה, מבחינת הלב שופר, מבחינת מלמצר, זאת אומרת מצר השופר ומרחב השופר. פה רבי נחמן נביא עוד אנלוגיה, מצר השופר ומרחב השופר, שזה מבחינת המרחב, שזה האינסוף והצמצום שקרוב לאדם, שזה בעצם החלק הצר של השופר. כי רבי נחמן אומר שיש שאומרים תורה מלמטה למעלה, שהם מבלבלים את המוח הרבה, ואת כל מה שהם אומרים אפשר לסכם משפט אחד. אבל יש כאלה שזה בעצם כולם. שזה בעצם מדובר על כולם, ויש כאלה שאומרים תורה מלמעלה למטה. זאת אומרת, שהוא בכלל מנסה להסביר לך את השכל של אין סוף. השכל של אין סוף הוא כל כך גדול שאי אפשר להגיד אותו. אז מלבישים לך אותו בהרבה צמצום, אבל כל משפט יש מאחוריו שכל אין סופי, שזה כמו השופר, שהוא למעלה רחב ולמטה הוא צר. גם הוא בחינת, ובמה זה תלוי? זה תלוי באדם. אם האדם עצמו זכה להיכלל באין סוף, מה שמשה לא זכה, כי הוא לא זכה להגיע לארץ, כי הוא לא זכה לראות את הבורא, כי הוא לא זכה להודיעני מהדרכיך, כי הוא לא הבין את דרכי האל, אם אדם לא זכה, אז הוא מבלבל את המוח, הוא אומר לך, תקשיב, זה מותר, זה אסור, ביום שבת תעשה ככה, ביום ראשון תעשה ככה, ביום שלישי תעשה ככה, והציצית שלך יותר קדושה מהנעליים שלך. למה? כי השכל שלו מצומצם, הוא לא מבין שזה אחד, הוא עדיין חושב בצמצומים. אבל אם בן אדם, ואז הוא אפילו לא נקרא יהודי בכלל, הוא אפילו לא יהודי. רבי נחמן אומר, מי שרוצה להיות יהודי, דהיינו לעלות מדרגה לדרגה, צריך להגיע לארץ ישראל. ומי לא הגיע לארץ ישראל? משה לא הגיע לארץ ישראל. מה לעשות? משה לא נקרא יהודי בכלל. עכשיו זה נכון שמצד האמת כולם נקראים יהודיים. כולם, גם הגויים נקראים יהודיים מבחינה מסוימת. כי יש להם את הפוטנציאל להיות גרים. אבל מצד האמת, יהודי זה רק מי שנכלל באין סוף. לעלות מדרגה לדרגה זה רק הבורא שמתחדש כל הזמן. ומשה לא זכה בכלל להגיע לארץ. התורה שלו היא מלמעלה, מלמטה, למעלה. היא מצומצמת בכלל. תורה של צמצומים, הכל צמצומים. מותר, אסור, תמת, או כשר, פסול. אז בכלל זה קליפות, זה לא רציני. אבל אחרי שהאדם זוכה להגיע לארץ ישראל, זוכה לשכל הנקנה, זוכה למה שמשה בחייו לא זכה. אין מה לעשות, משה לא זכה, אין מה לעשות, אפשר להתווכח עד מחר. משה לא זכה, רבי נחמן מסביר, אם אתה תעשה 1, 2, 3, אתה תזכה למה שמשה בחייו לא זכה. ועד שלא תזכה לזה, השכל שלך דפוק. רבי נחמן שם מבאר שהזי הוא תורה למוחין, כי עד שבן אדם לא זוכה לשכל הנקנה, אז השכל האנושי שלו משובש בצורה חולנית שחבל על הזמן. והוא לא מבין ממנו ומשמאלו שום דבר בשום נושא בעולם. שום דבר, אפילו לא יודע מה פירוש המילה אני. שום אותה מילה אני, אפילו אין לו מושג מה זה אומר בכלל. כל שכן שאין לו מושג מה זה אלוהים, כל שכן שאין לו מושג מה זה מותר ואסור, כל שכן מתן בחומר. וזה היה לגבי העניין של השופר, כי השופר אמור להיות מלמעלה למטה. זאת אומרת, אתה אמור להיות בשכל של אין סוף, ואז להלביש אותו בצמצומים, שכל אחד עושה את זה לפי בחינתו, אבל זה רק אחרי שבן אדם זכה להיות יהודי ולהגיע לארץ ישראל, מה ששום צדיק לא זכה, כי רבי נחמן רמז את זה, אמר,
הצדיקים הגיעו למה שהגיעו, אבל אני עולה מדרגה לדרגה. ורבי נחמן בעצם רמז, תדע לך שהצדיקים האלה, שנדמה לך שהצדיקים הם בכלל לא יהודים. כי רק מי שעולה מדרגה לדרגה הוא יהודי בכלל. רק הוא בכלל מבחינת ישראל, רק הוא בכלל מבחינת יהודי. אז זה נכון שעל השם המושאל הם נקראים יהודים. כי גם התורה נקראת התורה רק על השם המושאל. אבל זה רק, רבי נחמן כותב, רק מחמת שנסתר ממנו תורת השם, רק משום זה נקרא תורת השם. אבל זה בכלל לא תורת השם, זה רק בגלל שאתה לא יודע מה אלוהים רוצה ממך, לכן נדמה לך שמה שהוא רוצה ממך זה לצום יום כיפור. וזה רק בגלל שאתה לא יודע מה הוא רוצה ממך. אם היה לך את השכל בקודקוד, והיית מבין מה הוא רוצה ממך, אז זה משהו אחר, אתה בכלל לא יודע מה הוא רוצה ממך, אבל אותו דבר זה לא בחינת ישראל, זה רק לבוש של בחינת ישראל, אבל מצד האמת זה בכלל לא יהודי, יהודי זה רק משהו אחר בכלל. כי לא רק זה, גם זה בכלל אפילו לא נקרא בן אדם, כי רק אחרי שנכלל באין סוף, רק אז הוא נעשה אדם לשבת על הכיסא, רק אז אתה בכלל נקרא בן אדם, עד אז אתה בכלל חיה בדמות אדם, אתה בכלל אפילו לא בן אדם, עוד אין לך הוויה בכלל. אתה אפילו לא קיים. אתה קיים כמדמה. אתה לא קיים בכלל. אתה מחשבה של מישהו אחר. אין לך בחירה. אתה לא בוחר. אתה לא מוציא מכוח אל הפועל. אתה לא עולה מדרגה לדרגה. אתה לא קיים. אין לך שום הוויה כלל בכלל. גם הוא בחינת שיח השדה שחוזרים כוחה מתוך התפילה ובחינה וצא יצחק בצור בשדה, וזה בחינת שופר ובחינת משוך בקרן הערבל ושדה בוא תזור בצור בשדה קנה, ודה כל הבחינות אלו בקסי לא מרגלים, הוא היינו ראש השנה, וזה זה לא נפסור ראש השנה קנה. זאת אומרת, רק אז, אחרי שיש לאדם את כל הבחינות האלה, רק אז הוא יכול לדון את העולם, ורק אז הוא יכול לעשות ראש השנה מעוד בחינה, שרק אז הוא בעצם באמת בורא את העולם, כי רק אז הוא נכלל במה שרבי נחמן אמר, ואני יודע את משהו למעלה בנפש רוח נשמה. כי מה יש מעל הנשמה? מעל הנשמה יש את המעציל. ורבי נחמן אמר, אני יודע, אני יודע את המעציל, אני יודע את מה שיש מעל עולם האצילות, מעל הכל אני יודע. ורק אז, כשאתה נכלל במחויב המציאות, שאתה במחויב זה אחד, רק אז, אתה בעצם בורא את העולם בעצמך, כי אתה חווה את בריאת העולם כפעולה שאתה עצמך עושה אותה. את ההתאהבות של העולם בכל רגע מחדש, אתה בוחר שאתה עצמך עושה את זה, וזה נקרא נביא, כי נביא מבחינת שילום שכר, כי אתה חווה בחירה מלאה, כי אתה בוחר את הכל כל הזמן. אתה בוחר את הכל כל הזמן, כמו הבורא, מבחינת ראש השנה. בינן הנבואה הנעל יש קושיה, כי המלאך המשפיע את הנבואה עדיין מבחינת המלאך הגואל, הוא למטה מבחינת מקום הנבואה, כי המלאך הנעל הוא מבחינת השכינה כמובן. והיא מבחינת למטה מנצח ועוד שמשם הנבואה, אחרי שבזה דברים בגור, דיינו כשהוא היה למעלה מהם, אזי היא די כמה משפיע הנבואה, ואין לנו אותה עשית בזה. הבינן פה שואל בפשיטות, כי המלאך שמשפיע את הנבואה נמצא מתחת למקום של הנבואה. אז איך הוא משפיע נבואה? הוא צריך להיות למעלה. איך בנחם מסביר? שרק כאשר הבחינה התחתונה נכללת בבחינה העליונה, רק אז יש השפעה. בדיוק מה שהסברנו קודם, לצד השפע, הבריאה גדולה מהבורא. הבריאה גדולה מהבורא. והנה פי שניים ברוחך אליי. הבריאה היא גדולה מהבורא. כי הבורא עושה אותה. הוא עושה, אבל הבורא עושה יותר טוב. אז אם הוא ברא את הבריאה, אז הבריאה יותר טובה. ממה שהיה לפני. אחרי הבריאה דוטו, כי אחרת הבורא לא היה עושה את זה. אלא מה? שאם הבריאה מחוברת לבורא, אז היא יותר טובה מהבורא. אבל אם נפרדת מהבורא, אז היא פחות טובה מהבורא. זה הכוונה שרק כאשר הבחינת חווה נכללת בבחינת אדם, רק כאשר הבחינת התחתונה נכללת בבחינה העליונה, רק כאשר השכל נכלל בבחינת מעל השכל, רק כאשר הנפרדות נכללת באחדות, רק כאשר הרצון המצומצם נכלל ברצון לסוף, רק אז בעצם האדם משפיע נבואה, ושיהיה לכולם המשך יום של הבנת המציאות באמת, בהצלחה.